טל! קבלו אותו לסטנדאפ שלא רואה אף אחד ממטר, קובי מימון! אורי, זה בשבילך. אני איש הפתעות, אתה שואלת. קודם כל נוריד לך את זה. שמתם לב, בן אדם שמורידים לו את המשקפיים, פתאום הוא נהיה בן אדם אחר, נכון? תראו. מי זה? מאיפה? אז זה לפה. תראה את הקטע עם זה. זה בשבילך, אילנית. מישהו צריך סמיר? צייה דוגמנית, וזה בשבילך, שלום, שלא יראו את הפנים. אז ערב טוב לכם, אהלן, שלום, מה העניינים, מה המצב? כמו שראיתם... כמו שראיתם... אני נראה כמו נמלה ככה? כמו שראיתם, שלום הזה שלח אותי להיות אופטימטריסט. מישהו פה היה בבדיקת ראייה? נכון, שאתה נמצא בבדיקת ראייה, אתה מרגיש שלא משנה מה היה, אתה יוצא עם משקפיים. ושמים אותך על כיסא, מרחק 20 מטר, שמים אותיות כאלה קטנות, נץ היה נכשל בבדיקה, נשבר. היה איזה... וואלה, רחוק, לא רואים כלום, באמת. אני גם הבנתי דרך הבדיקה הזאת, אני הבנתי גם למה הרבה עולים חדשים יש להם משקפיים. זה לא בגלל שהם לא רואים טוב, הם לא מכירים את האותיות. א' סופית? דרך אגב, ראיתי מישהי פעם אחת שיש לה מספר מינוס חצי. עכשיו, יש דבר כזה מינוס חצי? מה זה מינוס חצי? אני חשבתי, אחרי לבדיקה, אמרו לה, תשמעי, את רואה יותר מדי טוב. בוא נרגע עם זה, אה? אבל היום בקושי רואים משקפיים היום, נכון? כולם עם עדשות, נכון? אני חברה שלי כל בוקר שמה ככה, שעה עדשות, שעה. והפה חייב להיות ככה. מה הקטע? גם תמיד שיש לך פה קטע ואתה מסתכל ככה. למה? אפשר ככה. חייבים ככה. לא, זה גם מתעתע אנשים עם עדשות. אני הכרתי שלום, אני יצאתי איתך פעם אחת בקלרה, אני ראיתי באמת. יצאתי לבלות וראיתי בפאב מישהי, מה זה חמודה? הלכנו אליה הביתה, פתאום היא משקפיים, לא ידעתי שהיא משקפיים, אבל לא סתם משקפיים, מספר 8. אני אומר לכם, אתם יודעים מה זה 8? אם היא פותחת אטלס, היא רואה אנשים במפה. נשבע לכם. מה קורה עם זוג כזה? יש נניח הבעל והאישה גם מספר 8. הם מגיעים הביתה, באים לעשות סקס, מורידים את המשקפיים, 4 שעות פורפלי, לא רואים כלום, איפה הזה, איפה... יש פה גם את אלה, לא יש פה, אבל יש את אלה גם שמרכיבים משקפיים, אבל הם מסתירים את העובדה כדי להתקבל ליחידות צבאיות קרביות, נכון? מישהו זה כזה בא לשריון, אני רוצה שריון, אתה רואה טוב? כן, טוב, תעלה על הטנק. אחרי 5 דקות הוא יוצא מאיזה פח צפרדע, איפה כולם, חבר'ה? יש פה חתול! גם רק בצבא האמת יש משקפות, נכון? מי קונה למישהו משקפת? איזה מתנה זה, נכון? יש לו עיניים, לקנות לו משקפת, כאילו מה? יש את אלה שיש להם טלסקופ. איזה מגניב זה טלסקופ, אה? חבר שיש לו במרפסת טלסקופ, מה זה מגניב? אני בא אליו הביתה ואומר, תסתכל, תראה את הירח. תראה את העגלה, תראה את הדובה הגדולה, ואני בכלל השכנה. וואלה, אחי... למה דובה גדולה? וואלה, חמודה דווקא, וזה... אפרופו... תודה. אבל כמו שאתם רואים, כל החברי הפאנל הנכבדים האלה עם משקפי שמש וזה... איפה אתה, קובי? איפה אתה? תמיד שאתה בוחר משקפי שמש, תמיד אתה נכנס כזה, אתה בדילמות, נכון? נכנס, לוקח את זה, לא, מוריד. נכנס, מוריד, שעה, נכנס, מוריד, שעה. אני מצאתי שיטה, שם את הסטנד על האף, מוריד אחד, ככה, לא... גם תמיד שאתה מוריד את המשקפיים, יש לך פה סימן, נכון, על האף, מעצבן כזה? אני, שאני מוריד את המשקפיים, יש להם סימן של אף, פה על המשקפיים. חיסור, אני בא לשלם על המשקפיים, עכשיו זה לא זול, באמת, זה המחיר, עכשיו אני בא לשלם, ראיתי שעל השטרות, גם להשטרות, לדמויות שעל השטרות יש משקפיים. באמת, ל-200 שקל יש לו משקפיים, ל-100 משקפיים, ל-50 שקל משקפיים, רק השטר החדש ל-20 שקל אין לו משקפיים, יש לו עדשות. תודה רבה, חבר'ה, אוהב אתכם. נכון, יש את הקטע הזה שבן אדם כשהוא לא רואה טוב, אז הוא מכווץ את העיניים כדי לראות משהו יותר טוב? כאילו נגיד, אתה אומר לו, סתכל שם, הוא אומר לך, לא רואה, אתה אומר, סתכל שם, הוא עושה לך, רגע. עכשיו, אין בזה היגיון. זה כאילו מישהו יגיד לך משהו, תגיד לו, רגע, לא שמעתי, תגיד עוד פעם. אם זה קורה בסין, שהם לא רואים טוב, אם הוא לא רואה טוב סין, זה ככה לא רואה כלום, בכלל, גם אבל אנחנו, יש לנו נטייה להרוס לעצמנו את הראייה. לפעמים אתה הולך ברחוב, נגיד, ורואה מישהו בונה בניין ומרתח איזה משהו, ויוצאים גיצים כאלה שרואים שאסור להסתכל.
נכון, אתה חייב קצת להסתכל? נכון, אתה הולך, אתה כזה, אני ראיתי את הגיצים, אני מסודר עם הגיצים. אני לא מזמן. רגע, אילנית חדשה. חדשה. לא שאני יפה, באמת. אישה. נכון. לא, אני לא מזמן, תנסה את זה, עשיתי ניתוח להסרת משקפיים. אני עשיתי בחזה בינתיים. להסרת משקפיים מהחזה עושה. עשיתי גם וגם, אבל הגעתי למשקפיים, באמת, יאללה, זה היה בעלי, החמוד שיחיה. היה לי צידי, הייתי בשוק, אמרתי, אוקיי, בא, שאל, דאג וזה. אני לא יודעת אם הוא דאג לי, או זה בגלל שהרופא אמר שבניתוח הזה יש סוג של הימור. לא צחוק, יש חבר שלי עיוור צבעים, והוא מתבלבל בין הצבע כחול לצהוב. שזה טיפה בעיה, תחשבו, הוא נוסע באוטו, רואה מונית, חושב זה משטרה, שם חגורה בלחץ. זה עוד מילא, לפעמים הוא סתם נכנס למשטרה, בוגרשוב 25, אני מסטול מהככה. תודה. פעם הייתי אצל רופא עיניים, באה איזה מרוקאית, זקנה, אומרת לו, תשמע, אני רואה בטלוויזיה רק כחול. אז הוא אמר לה, תדליק את הממיר. איזה באסה זה להיות אשתו של רופא. למה? את באה הביתה, את אומרת, אוקיי, אני רוצה לשחק כזה משחק תפקידים. ממי, אני באה לך לשחק רופא ואחות? אומר לה, כן, בכיף, לכי תעשי חוקן לחדר 5. קובי, גם מבוגרים שהם לא רואים אותו, מגיע לגיל, בגיל 70, משהו כזה, 60, עושים להם ניתוח קטרקט, אתה מכיר את זה? מורידים להם, ואז זה הכי מפחיד, כי פתאום הוא רואה את אשתו, אומר... עם זה הייתי כל השנים? משקפי שמש, תמיד בסרטים מישהו מוריד משקפיים ודופק איזה משפט כזה, נכון? We gonna do it. אין מצב שמישהו מוריד את המשקפיים איזה משפט מאף, נכון כזה? אני במכולת. תגידו, יצא לכם פעם שאתה כאילו יושב, ופתאום אתה רואה פה איזו שערה תלויה, אבל אתה לא מצליח לתפוס אותה, נכון? אתה מנסה שעה... זה כמו שמגרד לך בפרצוף, ואתה לא יודע איפה הוא מגרד? אתה לא יודע איפה. אז אתה עושה גירות כללי כזה, נכון? אתה יודע מה מצחיק? כי אני באמת, האמא, המספר 8 שהייתי איתה, השחנבוטה הזאת. הצ'חנבוטה, היא ישנה בלי משקפיים, והיה לה סיוט לידי. פתאום שמעת כזה, די, עזוב אותי, מי אתה? עזוב אותי, מי אתה? הערת אותה, התעורר ככה, עזוב אותי, מי אתה? לא רק כלום, יעני. רבותיי, טובי מימון!